אלו לא החיים וזו לא הדרך שאז הכרת. כל הסובבים אותך נעלמו ואתה לבדך נשארת. אילו מישהו היה מרים מבט עונה שואל אם היית מרגיש שמישהו מקשיב. אף אחד לא רוצה להתערב, הם לא רוצים לשמוע את האמת, ואתה מסית מבט ממשיך בשלך, אומר ששום דבר לא קרה, שזאת לא אחריותך.